הפעולות של 4. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 30, 2, 36, 40. 4, 8, 12, 16, 20. 24, 28, 32, 36, 40. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 30, 2, 36, 40. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. כפולות של 4. עכשיו אתם, 1 כפול 4, 2 כפול 4, 3 כפול 4, 4 כפול 4, 5 כפול 4, 6 כפול 4, 7 כפול 4, 8 כפול 4, 9 כפול 4, 10 כפול 4. כל הכבוד, למדתם כפולות 4.